חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום רציתי להראות לכם הזמנה שעשיתי במייקאפ גיק והגיע לי עכשיו בדואר. זה יושב פה כבר כמה ימים ואני מחכה עד שאני אוכל לצלם ולהראות לכם את כל הצלליות שהזמנתי. התאפקתי ולא נגעתי בכלום, רק הוצאתי את כל הפצפצים מלמעלה כדי שאני אוכל להגיע לצלליות. אז בואו נתחיל. קצת השתגעתי. אז הנה החבילה, אני אציא הכל לשולחן שלי, פשוט שיהיה יותר נוח. הזמנתי סט האמת שהגיע 3 נוצצים ועוד 3 פיגמנטים. תכף אני אראה לכם כל הצבעים, וזה עלה לי, הוא עלה $28 ל3 גליטרים ו3 פיגמנטים, והוא היה ב-50% הנחה. אני גם אשים בקופסת המידע למטה את כל השמות של כל הצלליות וכל המחירים וכל מה שהזמנתי. ולינק כמובן. והם גם שולחים לארץ שזה נפלא. ככה זה אומנם חודש, אבל זה שווה את זה. אז נתחיל. אז קודם קיבלתי את הגליטר הזה. הוא פשוט לבן. פשוט. צריך את הניילון, אני אראה לכם סוואצ'ים. החיסרון היחיד, שזה שמעתי המון בנות אומרות, שאין לזה מין מסננת כזאת למעלה. שזה קצת באסה, כי זה כאילו מתפזר לכל מקום, אבל פשוט צריך נורא להיזהר. זה הלבן. אוי, הוא מהמם. זה נורא נורא מוצץ. מה עם זה? שלמות, אין מילים. גליטר נוסף. חיכיתי לפתוח אותו. הוא סגול, יש צבע יותר משלם סגול, לא נראה לי. חזר לי על כל האצבע. מזה, אתם רואים מה קרה שפתחתי את זה? חזר לי על כל הידיים שזה טיפה חיסרון, זה טיפה מבאס, פשוט נורא בזבוז. אבל מה נעשה? עכשיו סגולה, אבל לא נורא. מושלם. מושלם. הייתי משתמשת אבל עם דבק. כל השולחן שלי דבק. כל השולחן שלי נצנצים. יש פה מלא נצנצים באוויר. הייתי ממליצה אבל להשתמש עם דבק נצנצים כששמים את זה על העיניים. הכתיבה שהזמנתי. אולי אני אעשה ככה. ירוק. הנה שוב, נורא. איזה הורס, נכון? מהמם. בגלל, יש משהו שאני אוהבת? זה נצנצים. זה 3 הנצנצים שבאו בסט. עכשיו הפיגמנטים שבאו בסט הזה. זה הראשון. מין כתום זהב כזה. אני אעשה לכם סוואץ'. רואים אותו? לא, רגע. נורא ניטרלי כזה, לא ניטרלי, סליחה, הוא נורא חם וכאילו קצת מזכיר לי מלון. נורא מהמם לקיץ, לדעתי, מושלם. זה לא שם. פיגמנט נוסף, זה אוטופיה. הוא נורא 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 מיוחד. הוא מין צבע זית, זהב כזה, לא יודעת. חונן, ירוק זהב, כן, זה כאילו ירוק זית עם רפלקטורים של זהב. מאמן. הכל מאמן, כמובן. כל השולחן שלי, נצנצים, כאילו, בטירוף. והזמנתי עוד פיגמנט, כאילו, הגיע עוד פיגמנט לסט הזה, שקוראים לו Enchanted.
הנה עוד פיגמנט שלא שמתי לב אבל יש לי אותו כבר, אז אני משאירה אותו לאחותי. אבל אני אראה לכם את שלי. איפה? הנה זה מין סגול ורדרד אדמדם, לא יודעת איך לקרוא הצבע הזה, אבל הוא מהמם. הוא פשוט הורס ואני השתמשתי בו כבר המון המון פעמים. ופשוט יש לי עוד אופה ולא שמתי לב, אז אני אתן את אחותי, תתחשי. ועכשיו לצלליות. אז זה היו הפיגמנטים הגליטרים, עכשיו לצלליות. אז כן, קצת... האמת שלא הזמנתי יותר מדי, זה עכשיו יחסית מעט אצלי. אז נתחיל עם... מה נתחיל? הזמנתי צללית פשוט לבנה מט, כי שמתי לב שכל הצלליות שלי הלבנות, שאני משמשת נגיד בעצם הגבה לפנימי, אז הם עם איזשהו שימר. וראיתי שפשוט חסר לי צללית לבנה מט לגמרי. אז הזמנתי את זה. שזה פשוט צללית מט פשוטה. אני אראה לכם סוואץ'. היא נורא נורא קרמית. אני חולה על הצלליות האלה, באמת הן ברמה מאוד מאוד גבוהה. הנה, פשוט צללית לבנה מט. אני יכולה לצלליות של מייקאפ גיק, הם באמת, הם עולים הפשוטות, עולות בסך הכל 6 דולר לצללית. אין לי מילה רעה אחת להגיד עליהם. אוקיי, הזמנתי עוד צללית. זאתי. מין ורוד. עדין כזה, מין ורוד אדמדם. לא יודעת איך לתאר את זה, צבע מהמם גם מאוד מאוד קרמי. איזה מהמם. הורסת. נכון עם האמת? תתעלמו מהנצנצים, זה מהפיגמנטים מקודם. אין בזה נצנצים, זה מת לגמרי. זה זה. צללית נוספת. זה צללית, אוקיי, כן, אני יודעת שזה מאוד מאוד באיחור, יש לה כבר לכולם. ומשום מה רק עכשיו. קניתי אותה, כן אני גרועה. זה Beaches and Cream שאני יודעת שהיא מאוד מאוד פופולרית ויש אותה לכולם והיא מושלמת, היא מתאימה באמת לכולם. ואיכשהו רק עכשיו קניתי אותה. על הפנים. אבל היא מהממת לשים בשקע, לטשטש דברים, לרכך, רק לשים אותה לבד, מהממת. סוואץ'. אפילו בקושי רואים אותה כאילו על האור שלי, דברים מפה. חושבים כי היא נורא נורא ניטרלית, היא נורא דומה לצבע עור, היא פשוט מעולה לשים בשביל, נגיד מאושן, להתחיל עם הצללית הזאת ואז להוסיף את הצללית הקיות, זה נורא עוזר לטשטוש אחר כך. או נגיד לקבע קונסילר גם אם אני שם קונסילר במקום פריימר, או לקבע את הפריימר. מעולה, באמת. הזמנתי שתי צלליות בצבע תכלת, אחת יותר מנצנצת וטיפה יותר לכיוון הירוק ואחת יותר... התחילתי, אני אשים סוואצ'ים אחד ליד השני שתראו. זאת. אני אעשה לכם פה סוואצ' שאני כבר אין לי מקום. זאתי. זאת. והשנייה. טיפה טיפה מנצנצת. טיפה... אתם רואים? כאילו יש לה טיפה נצנוץ כזה. זאת לגמרי מתית. מתית. זאת לגמרי מת וזאת טיפה מנצנצת. יש לה טיפה רפלקטורים ירוקים אפילו. טורקיזים כאלה. אני כבר מתרגשת. ונשארו עוד שתי צלליות. בואו ניקח רגע ונקדיש דקה לצללית המעניינת. סתם, טוב, קיצור, שוגר. זהו. פשוט אתם
להקדם את העניין הזה? לא, כאילו יש את זה ביותר מושלם? עכשיו צללית האחרונה, היא צללית פויל, היא טיפה יותר יקרה, היא עולה... כל אלה שראית שמעת עכשיו עלו 6, חוץ מהסט של הפיגמנטים והגליטר, אבל זאת היא 10, שזה לא נורא, כאילו, דעתי הצלליות האלה ברמה אפילו של, כאילו, ברמה שם של מק וכל אלה הם ממש אותו דבר. זאת צללית שהיא פויל, היא יותר מין מטלית כזאת, זאת היא מין ורוד מטלי, אני אפילו את מנקייה, שים הזה. פיגמנטית בטירוף. והיא יוחסת כל האף אף, או רק בפנימי, גם מוצאים מתחת לגבה. שם אותה לכל הפנים, על עצם הלך, וואו, על הלך היים. סתם לא, לא. אם את רוצה, או אתה רוצה, אם זה מה שעושה לכם טוב, תעשו. אבל לדעתי, שים את זה בפנימי, או על כל האף אף, הורס. מאמינה שזה נגמר. וזהו חברים, סיימתי. אלה היו כל הצלליות והפיגמנטים שהזמנתי ממקאפי. כמובן שאני אשים למטה בקופסת המידע את הלינק לאתר שלהם ואת כל הצבעים שהזמנתי, את הסט של הפיגמנטים והגליטרים. וזהו, אני מקווה שנהנתם. אל תשכחו ללחוץ לייק, להירשם לערוץ בשביל לראות את כל הסרטונים שיבואו, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!